שלום, ערב טוב. שלום. היי. אהלן. מי שלא מכיר אותי, אני אלנתן. אני 10 שנים בתחום פיתוח האפליקציות האנדרואיד. 5 שנים בתיקל. ב3 שנים האחרונות ב-1-0, מי שמכיר, הבנק הדיגיטלי. יצא לי לעבוד קצת בלומן, בפלאטר. יצא לי לעבוד קצת ב-Day 2, יש פה... כמה כאלה שגם עבדו שם. הסתובבתי, ראיתי, חוויתי, ובסך הכל אני מאוד נהנה מהעולם הזה של פיתוח אנדרואיד, במיוחד בתקופה האחרונה, שהגיע לעולם שלנו קומפוז, ובכלל הפיתוח הרבה יותר מהיר, מענה וכיף. אני רוצה לפתוח באיזושהי... מסך מאוד מאוד פשוט, אפילו קצת דבילי, איזשהו ליסט, כמו שאתם רואים. אגב, כמה מפה מפתחים בקומפוז? יצא להם להתנסות? 60% בערך. אוקיי, סבבה, זה טוב. טיפ קטן שלי, איפה שאתם לא עובדים ועדיין לא התחלתם בקומפוז, תפנו ל-CTOs שלכם, תפנו לראשי צוותים שלכם, תדחפו את זה. זה לא יבוא מהם, זה יבוא מכם, כמה שאתם תדחפו, ככה זה יקרה. וכדאי שתדחפו, כי העולם כבר, עולם אנדרואיד מאוד מאוד כבר עבר לעולם הזה. יש המון המון מידע, המון גרסאות קומפוז שכל הזמן יוצאות ומתקדמות, אז כדאי מאוד מאוד להתחיל ולצלול לעולם הזה. אז בואו נחזור אלינו, יש לנו פה איזשהו מסך עם ליסט, ומה שרציתי לעשות פה, משהו מאוד פשוט, כשאני אכנס למסך הזה והליסט הזה ירונדר, והמסך יהיה בנוי, יקפוץ לי הטוסט הזה. השאלה, איך אני כותב את זה? האם אני כותב את זה, האם אני שם את השואו טוסט פה, איפה שהחץ הירוק, או איפה שהחץ האדום? מה דעתכם? נכון, זה הנושא שלנו, אבל לפני שנרוץ קדימה, מי שיודע את התשובה, בואו נחכה עם זה, אבל מי שלא יודע, מה דעתכם, איפה היינו שמים את השואו טוסט? באדום? אז התשובה היא לא נכונה, אוקיי? מסיבה מאוד פשוטה. Recompositions, אוקיי? כשאנחנו עובדים עם Compose, זו נקודה שחשוב מאוד מאוד לזכור אותה. כל קומפוננטה שלנו, או כל מסך, או כל מה שנקרא לו בקומפוז, יכול לעבור הרבה Recompositions, שזה אומר, המסך או אותו קומפוננטה ייבנה מחדש, יצואר מחדש, אוקיי? אנחנו קוראים לזה Recomposition. וזה בעצם בעיה מאוד מרכזית, ולכן יש לנו סט של כלים לפתור את כל הבעיות האלה, ממש כלי לכל סיטואציה. חשוב שנכיר את הכלים האלה בשביל לדעת לכל מה שנרצה, לכל סיטואציה שנרצה ליישם, להשתמש בכלי הנכון. אז הכלים האלה נקראים side effects, משפחת ה-side effects, מה ההגדרה של אפקט, אפקט is a composable function that doesn't emit UI. זאת אומרת, זה בעצם נועד להטריג כל מיני פונקציות שהן בהכרח לא קשורות ל-UI, אחרת היינו עושים משתמשים בעוד component compositions, אבל הרבה פעמים אנחנו רוצים להטריג איזה משהו, להקפיץ איזה טוסט, לדווח איזושהי אנליטיקה, לעשות איזושהי קריאת שרת, הכל מתוך המסך בנקודות מסוימות, ואנחנו לא נכתוב את זה איפה שאנחנו רוצים, אלא אנחנו נשתמש באותם side effects. אוקיי? Okay? And causes side effects to run when a composition completes. זאת אומרת, מתי אותה פונקציה שנשים אותה באותו side effect, מתי היא תוטרג? בעצם כשהמסך יסתיים להתרנדר. אוקיי? Okay? אז הכלי הראשון שלנו נקרא... side effect, ובעצם את אותו משהו שרציתי לעשות, ככה אני אעשה אותו, אוקיי? אז בעצם יש לי את הליסט סקרין,
פה בעצם יהיה לי ה-Lazy Column שלי, בעצם ה-List, ובסוף כשהוא יסתיים להיבנות, להתרנדר, לא יודע מה המילה המדויקת, בעצם אנחנו נכנס לסייד אפקט, והטוסט שלנו יוטרג ויוצג. יש עוד כלים, לפני שנצלול אליהם אני רוצה להדגיש נקודה מאוד חשובה שנקראת State Hosting. State Hosting אומר שבעצם כל הניהול של הסטייטים שלנו התבצע דרך ה-View Model, View Model כולנו מכירים. שם בעצם מתבצע כל הניהול של ה-Business Logic, והמסך שלנו, הסקרין, בעצם בצורה מאוד נקרא לזה טיפשית, מאזין לסטייט, ועל כל שינוי הוא יציג את הקומפוזישן שמתאים לו. להשתדל מאוד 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 לא לנהל שום שינוי של סטייטים פה, הכל דרך ה-View Model. למה אני מציין את זה? כי עם הכלים שאנחנו נכיר בהמשך, מאוד מפתה, מאוד קל לעשות את כל המניפולציות האלה, לשים לב שאנחנו לא נופלים בפיטפול הזה. מה לא לעשות ואיפה לא ליפול. גם בדוקומנטציה של גוגל, לגבי סייד אפקט, אמרו כמה שיותר להימנע, וכמו שהזכרת, לעשות את ה-State Hosting. תודה רבה. חזק. קיבלתי חיזוק. אני רוצה לשים טיימר. איך אני אעשה את זה? אפשר לראות את זה פה. אז כמו שהצגתי את הכלי של הסייד אפקט, בעצם אנחנו משתמשים בו. יש לי פה את הטיימר בעצם שמאותחל by remember. מי יכול להגיד לי מה remember עושה? נכון מאוד. בעצם כל מה שנקרא לזה מיושם על ידי remember, בעצם הוא שורד recompositions, אוקיי? כי בעצם יש לנו פה שינוי של סטייטים ואני לא רוצה אחרי כל recomposition להתחיל את המשתנה שלי, ובעצם על ידי remember אני זוכר מה היה ב... מה הערך של אותו, משתנה. אוקיי, אז יש לי פה איזשהו סידור מאוד טריוויאלי של ה-UI, ובסייד אפקט אני בסוף הרינדור, אני עושה פה איזושהי השעה של שנייה ומקדם את הטיימר באחד. מה לא בסדר פה? היית יכול לעשות את זה ב-View Model, לנהל את הסטייט שם. נניח שאין לי View Model, זה לא קשור ל-View Model. כבר שתמיד תהיה בסליבה. כן, זה בעיה אחת, יש עוד בעיה. סייד אפקט לא אומר סליחה, מה זה? לא אומר קולוטינות, אתה לא יכול לעשות את... אני... טכנית זה יעבוד, אבל מה שיקרה פה, בעצם קודם כל בגלל שהפרד הזה הוא רץ על ה-UI פרד, אז אני אתקע שם, בעצם אני לא אצא מהסליפ. מה זה? לא, לא, זה לא הבעיה. הבעיה פה היא פה. קודם כל אני משתמש באיזה פונקציה מיושנת של השעיה. אני בעצם אמור להשתמש בדיליי, בואו נתקדם. בואו נשתמש בכלים של קורוטינס, של קוטלין, אז אני אשתמש בדיליי. אני לא אוכל להשתמש פה בדיליי, כי סייד אפקט לא נותן לי סקופינג של קורוטינה. לצורך זה יש לנו את הלאנץ' אפקט, בדיוק בשביל הסיבה הזאת. אז עם לאנץ' אפקט אני אעשה בדיוק אותו דבר, רק שפה הוא נותן לי סקופינג של קורוטין, אני אוכל לעשות את הדיליי בקלות ולקדם את הטיימר שלי. ברגע שאני אקדם את הטיימר, בגלל שהוא מאותחל פה על ידי mutable state of, זה יגרום ל-recomposition ואני אחזור חלילה. ל-launch effect אני אכנס שוב בגלל שהקי שלי מאותחל לטיימר והוא ישתנה. זה נקודה מאוד מאוד חשובה ושימושית גם. לא כל פעם שאני אכנס לקומפוזישן שלי, אני רוצה להפעיל את מה שקורה פה. איך אני שולט בזה? אם אני שם בקי שלי משהו שהוא משתנה, זה כן ייכנס, אוקיי? אבל אם המשתנה שלי פה
הוא לא ישתנה, אז אני לא אכנס יותר ל-launch effect. אוקיי? כי יש דברים שאני רוצה לעשות רק פעם אחת, בקומפוזישנים הבאים, אני לא רוצה לעשות שם את הדברים, וזה פה המשחק עם ה-key. יש לי פה איזשהו קומפוזבל מאוד נאיבי, שהוא מקבל איזשהו סטרינג של button color, ויש פה בעיה עקרונית קשה. מי יכול להצביע? פונה ל-UI מתוך הסייד. מה זה? פונה ל-UI מתוך הסייד. לא. פשוט עושה איזושהי הדפסה, אין פה... וגם אין בעיה לפנות ל-UI מתוך סייד אפקט, בשביל זה נועד. שכי הקי שהוא מקבל איזה יוניט? זה לא בעיה, פשוט מי שכתב את זה רוצה שניכנס רק פעם אחת. תנסו לחשוב קצת מחוץ לקופסה. אוקיי, זה קצת קשה, אני אעזור לכם. הרבה פעמים אנחנו נשתמש בקומפוזישנים, בקומפוזבלס, כיחידות מאוד קטנות של, זה יכול להיות כפתור, זה יכול להיות איזשהו custom view, זה יכול להיות קומפוננטה מאוד מאוד קטנה, שתהיה בתוך מכלול של קומפוננטות יותר גדולות, זה יכול להיות בתוך מסך, זה יכול להיות custom view בתוך custom view יותר גדול. הרבה פעמים אנחנו נקרא לקומפוזבלס מתוך קומפוזבלס אחרים. ואז מה שיקרה פה, בגלל של ה-launch effect אני נכנס רק פעם אחת, בגלל שה-key הוא מותחה ל-unit, בפעמים הבאות אני לא אכנס לפה. ואם ה-button color ישתנה, מה שיקרה פה, לא יהיה פה את השינוי. ב-recompositionים הבאים, אותו button color יהיה ה-button color ההתחלתי. איך נפתור את זה? כבר אני אראה דוגמה שהיא קצת יותר מסדרת את השכל בקטע הזה. בשביל לפתור את הבעיה הזאת, אנחנו נשתמש ב-Remember Updated States. זאת אומרת, אותו button color שאני רוצה שהוא ישתנה, אני מאתחל אותו ב-Remember Updated State, ואז למרות שב-Recompositionים הבאים אני לא אכנס ל-Launch Effect, ברגע ש... אני ארצה איזושהי הדפסה, אז ה-updated button color הוא יוצג לי, ולא אותו button color הראשוני. אני אראה את זה על ידי דוגמה. יש לנו פה גם מסך מאוד מאוד מטופש ונאיבי של שני כפתורים. פה בעצם ההגדרה של הכפתורים האלה, יש לי פה כפתור אדום שהמשתנה button color מותחן לרד, וכפתור שחור, משום מה כתבתי פה גרין, אבל זה אמור להיות בלק, כן? והוא גם כן מותחל, והבטן קלר מותחל לגרין. ופה הוא משתמש באותו קומפוזבל של טיימר, שרשמתי אותו פה. אוקיי? אז אנחנו רואים פה בעצם איזשהו קומפוז גדול, שהוא בעצם... מגדיר לנו את המסך, והוא קורא לקומפוננט הטיימר. עכשיו, בפעם הראשונה שנאתחל את המסך הזה, אותו button color יותחל ל-unknown, אוקיי? אז זה מה שישמר לנו באותו button color, אוקיי? יעברו 5 שניות מאז שנקרא לטיימר, ולמרות שאנחנו יכולים פה לשחק עם הכפתורים, ברגע שנשחק עם הכפתורים, אז הכפתור האחרון שלחצנו עליו יקבל פה ה-button color, יקבל את אותו ערך ששמנו, למרות שיעברו 5 שניות, מה שיודפס פה יודפס unknown. למה? כי בפעם הראשונה שנכנסנו ל-launch effect, נכנס ה-button color, נכנס, זאת אומרת, הוא היה מותחל ל-unknown, והוא לא ישתנה יותר. איך אנחנו פותרים את זה? כמו שאמרתי, על ידי updated button color, ולמרות שנכנסתי רק פעם אחת, אחרי שעברו 5 שניות, יוצג ה-updated button color, האחרון שלחצתי עליו. זה היה מובן? יש שאלות על זה? מעולה. איך אני מגדיר listeners בקומפוז? ממש לא טריוויאלי. אז
זאת הצורה שהייתי חושב אולי בהתחלה להגדיר, אבל אפשר מהר לראות שלא יקרה פה כלום, שוב, בגלל ה-recompositions, אוקיי? נגיד, נכנסתי פה לקומפוזיבל הזה, אז אמנם יש לי את ההגדרה, יש לי את ה-add observer, אבל מיד ה-remove observer ייקרה, ובעצם שום דבר לא יקרה פה. לא תהיה פה הגדרה של הליסנר. סליחה. איך אני עושה את זה בצורה נכונה? עם disposable effect. disposable effect בעצם נועד לאימפלמנטציה של ליסנרים, וגם להטריג כל מיני פונקציות שאני רוצה שכשאני אעזוב את הקומפוזיבל, כשאני אצא מאותה קומפונטה או אצא מאותו מסך, אני אוכל להטריג משהו. אז במקרה שלנו יש פה ליסנר, אני רואה שאני מגדיר את כל מה שקשור לליסנר הזה בתוך ה-disposable effect, אוקיי? אני אכנס לזה כל פעם שה-life cycle owner ישתנה. למה חשוב לשים פה בקי את ה-life cycle owner? כי יכול להיות שפעם אחת אני אכנס לקומפוזיבל הזה דרך פרגמנט, יכול להיות שאני אכנס דרך אקטיביטי, אז חשוב שברגע שהאונר שלי ישתנה, אז הליסנר יוגדר מחדש. אז כמו שאמרתי, פה יוגדר הליסנר, אני עושה add observer, וכאשר אני אעזוב את אותו קומפוזיבל, פונקציית on dispose תיקרה, ויהיה לי פה הסרה בטוחה של הליסנר. שאלות על disposable effect? אחלה. ניתן לגברת לצלם. שאלה על ה-latch effect. כן. על איזה סקופ רצה הקורוטין? על גלובל? שאלה מצוימת. הוא רץ על הסקופ של אותו קומפוזיבל. זה אומר שברגע שאני אצא מהקומפוזיבל, אז הוא יקונסל, אותה קורוטינה תקונסל. אוקיי. אני צריך להניע לצאתי פה קריאת רשת, והוא קונסל, אז ומת אותו פונקציית קומפוזיבל, אז הוא מת. כן, כן. זה מוגדר בפירוש ככה. אוקיי. אז על זה דיברנו. עוד כלים, כלים הכרחיים שנכיר אותם כשאנחנו מתעסקים עם קומפוזיבלס. Remember coroutine scope. בדיוק דיברנו על זה, אז כאשר אני צריך לעשות איזשהו סקופ של קורוטינה, אני יכול להשתמש בזה. סליחה. פה במקרה הזה יש לי איזשהו כפתור שגם מקפיץ איזשהו טוסט, כנראה צריך את הקורוטינה בשביל זה, אבל לא משנה. העניין הוא הקורוטינה עצמה. והוא פשוט, remember coroutine scope. שאלה, למה בעצם אני צריך את ה-remember coroutine scope אם אני יכול להשתמש ב-lunch effect? גם ה-lunch effect נותן לי סקופ של קורוטינה. כן, אתה לא יכול לעשות פעולה כמו לחיצה? לא, למה לא? אני יכול לעטוף את אותו button ב-lunch effect. ואז הלחיצה שלי תקבל את הקורוטינס. אני רוצה לחזור סקופים שונים. לחזור סקופים חדשה, לא, גם הלאנץ' אפקט הוא בעצם כל פעם שאני נכנס ללאנץ' אפקט, יש לי קורוטינה חדשה, לא צריך לטפל בזה. אוקיי, אז זה לא טריוויאלי, אבל בעצם אם נסתכל על הדוגמה הזאת, שימו לב שאיפה אני משתמש בסקופ הזה? מתוך הלמדה של ה-on-click. אותה למדה היא כבר לא בסקופ של קומפוז. זאת אומרת, אני לא אוכל פה, אני לא אוכל להשתמש ב-launch effect, אני כבר לא בסקופ של קומפוזיבל. אוקיי? בדיוק בשביל זה נועד ה-remember coroutine scope. זאת אומרת שאני יכול להפעיל אותו בלמדה, זאת אומרת מחוץ לסקופ של קומפוזיבלס, וכן ישמר לי הסקופ של אותו קומפוזיבל. זה משהו ממש חזק. זאת אומרת, ברגע שאני אצא
מאותו קומפוזבל, אז גם הקורוטינה הזאת שהשתמשתי בה פה, תקונצל. אז תזכרו את זה, זה כלי מאוד מאוד חזק. ברגע שאנחנו משתמשים בקולבקים, בלמדות, או בעצם כל מקום שאנחנו לא יכולים להשתמש בלאנץ' אפקט. עוד דוגמה, יש לי פה מסך, גם מסך פשוט, הלכתי על מסכים הכי נאיבים שאפשר. כפתור, שבעצם מעלה איזשהו קאונטר, וכל פעם שהקאונטר מתחלק ב-4, אז אני אכתוב פה בטקסט, counter is divided by 4. ובשאר המקרים, שהוא לא מתחלק ב-4, אז counter isn't divided by 4. עכשיו, יש לי פה משהו מאוד בעייתי. מי יכול להגיד לי מה בעייתי פה? נכון מאוד. מה שמך? אליהו. אז יש לנו פה את אליהו, שהוא מומחה לקומפוזישנס, והוא צודק. יש לנו פה משהו מאוד בזבזני, אוקיי? כל פעם שאנחנו נעלה את הקאונטר באחד, יהיה ריקומפוזישן לקומפוזבל הזה. אבל זה ריקומפוזישן מיותר, זאת אומרת, לא כל פעם אני צריך ריקומפוזישן. מתי אני אצטרך ריקומפוזישן? מתי שאני אשנה את הטקסט, אוקיי? מתי שיהיה לי חלוקה ב-4, ובפעם הראשונה שאני אצא מהחלוקה מ-4. זאת אומרת, רק מתוך איטרציה של 4 קליקים, רק 2 מתוכם אני באמת צריך את הריקומפוזישן. השניים האחרים מיותרים. אבל פה במקרה הזה, כל לחיצה תעשה לי ריקומפוזישנס. איך אני פותר את הדבר הזה? עם כלי שנקרא Derive State Of. אז יש לנו כמעט את אותו קוד, רק שהפעם, ב-on click, הקאונטר הוא אמנם אותו דבר, אני מעלה אותו בכל קליק באחד, אבל בחישוב של ההחלפה בין הטקסטים, אני משתמש פה באיזושהי קלקולציה של Derive State Of. Derive State Of מאפשר לנו בעצם לעשות חישובים ולדלג על Recomposition, אלא אם כן נעשה איזשהו שינוי בתוצאה של ה-Derive State Of. אוקיי? אז פה אני אשתמש במשתנה is divided by 4, שהוא בעצם התוצאה של ה-Derive State Of, ורק כאשר תהיה לי חלוקה ב-4 או יציאה מחלוקה של 4, רק אז בעצם יהיה לי ריקומפוזישן והטקסט ישתנה. לא כל פעם שאני מעלה את הקאונטר שלי. אז זה כלי מאוד חשוב, תנסו לזכור מתי שיש לכם חישובים, או שיש לכם איזשהו קומפוזבל שהוא מסתכל על חישוב, אל תעשו את החישוב ברמת הקומפוזבל, אלא תעטפו אותו ב-Derive State Of, תעשו פה את כל המניפולציה החישובית, ותסתכלו רק על התוצאה החישובית. ככה תחסכו Recompositions, ואם תקפידו על הכלל הזה, אז באמת כל ה-UI שלכם ירוץ, לא יהיו לגים, לא יהיו, והאפליקציה לא תרגיש כבדה. כמובן אז שזה... אז למעשה החלק הזה של ה-Is Divide by 4, זה, הוא רק ירונדר כל פעם, שקאונטר זה. נכון. למה רק הוא ירונדר? כי אני מסתכל עליו פה. אם הייתי שם פה את הקאונטר, אז כאילו הקומפוזבל מסתכל על הקאונטר, הוא רואה הקאונטר שלי השתנה, אז בואו נעשה ריקומפוזישן. עכשיו שיש לי רק את ה-is divided by 4 וכל הקלקולציה נעשית פה, רק בתוצאה של שינוי, בגלל שיש לנו את ה... בגלל שהוא משתמש בקאונטר, אז יש את הריקום. נכון, נכון. זה מין... עטיפה כזאת שבה נעשה כל החישובים. שוב, אם אפשר כמובן לעשות state hoisting ואת כל החישובים האלה לעשות ב-view model, זה הרבה יותר נכון. לפעמים יש לכם איזשהם אילוצים או כל מיני חישובים שהגיוני יותר לשים אותם פה כי הם יותר קשורים ל-UI, אז נשים אותם פה וכמובן נשתמש בכלי הזה של derive state of. כלים שקשורים גם לפלואו, שמשרתים אותנו בתוך קומפוז.
Produce State, אין כל כך מה להרחיב, כלי מאוד מאוד פשוט. אני יכול לעשות איזושהי, פה במקרה הזה, קריאת שרת, ולראות את התוצאה שלה. וכאשר, אם פה במקרה הזה image הוא נעל, אני אחזיר error, אם הוא לא נעל, אז אני אחזיר success. ובעצם, מי שמסתכל על הפונקציית קומפוז הזאת, הוא יקבל state, ויתאים את עצמו, ירנדר את עצמו בהתאם לסטייט. אז כלי פשוט שאפשר לעשות איתו כל מיני פעולות flow. והכלי ההפוך, יש לנו פה איזשהו כלי שאני יכול לקחת state, במקרה הזה first visible item index, להפוך אותו על ידי snapshot flow, להפוך אותו ל-flow, ואז אני יכול, ברגע שיש לי flow, אני יכול לעשות עליו כל מיני מניפולציות, להפעיל כל מיני כלים של flow, ובסוף לעשות עם זה משהו. פה במקרה הזה זה send analytics event, זאת דוגמה שראיתי בדוקומנטציה של גוגל, אבל שוב, state hoisting, זאת אומרת, זה משהו שלבטח אפשר להעביר אותו ל-view model, ואז כל הנושא פה יתבצע דרך ה-view model. אני יכול לחשוב על מקרה אחר של כן, של לקחת איזשהו state ולעשות עליו איזושהי מניפולציה שקשורה ל-UI, ואז זה יהיה יותר נכון להשאיר את זה פה. אז עוד כלי שיכול לשרת אותנו. זהו בעצם, אז אני רק רוצה לעשות איזושהי חזרה על כל הכלים. אז אם יש לנו, אני רוצה להטריג איזושהי פונקציה בסוף הרינדור של הקומפוז. במה אני אשתמש? מי יודע? סייד אפקט. יפה. סייד אפקט. אם אני רוצה לעשות איזשהו, בדיוק, לאנץ' אפקט, אני רואה שהייתם קשובים. אם אני רוצה מתוך הלאנץ' אפקט להדכן איזשהו שדה או פונקציה או למדה, בכל. State. יפה מאוד. אם אני רוצה לקבל איזשהו סקופ של קורוטינה מחוץ לסקופ של קומפוזיבל. לא. יפה מאוד. Remember coroutine scope. אם אני רוצה להתקין איזשהו listener או לעשות איזשהו ניקיון למשהו. או להטריג איזה משהו כאשר אני יוצא מאותו קומפוז. יפה, disposable effect. Save unnecessary recompositions. אתה אמרת? חלוקה מארבע שירת, אני לא יודע. כן. Derive state of. כן. אופרציה שמשגרת state, בסופו של דבר. Produce state, והפעולה ההופכית, להפוך state ל-flow, מי זוכר? זיכרון קצר? יפה מאוד, snapshot flow. זהו, זה בעצם כלים שחשוב שנכיר בקומפוז. תודה רבה על ההקשבה.